הם כרגע עובדים פה, ואף אחד לא יגיד להם לא. יאללה, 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 אם אנחנו מתים כולנו, אתה לא נכנס. אנחנו הם מתים, כל משפחה את חולסי. אתה יודע? אתם לא נכנסים. לא נכנסים. דוד צב, אתה נכנס. אתה נכנס. כל ממשלה ישראל תגיד. תביא הצו שלך, אתה אמרת, אתה מכניס את זה. אתה אל תרים ידיים. תביא נייר, תביא נייר, תכניס. אין נייר, אתם לא מכניסים. לא מכניסים כלום פה. אני אומר לא, לא יהיה לכם. לא לכם. לא לכם. תגיד, זהו. תביא הצו שלך, אתה אמרת, אתה מביא צו, לא מביא הצו. אין לך. אני צועק, אני רוצה לצעוק, יאללה, נמות פה. נמות פה, יאללה בוא, נמות פה. נמות פה, אבינו, אבינו הם עושים. אתה יכול עד מחר להמשיך לצעוק. אמרת, אתה תדבר עם הקצין, אתה מביא צו. איפה הצו? תעביק? לא, לא, לא. אהרון.